פעם הם עלה בבית, מה מפתרות הקוביות? שלוש, ארבע. שלוש, שתיים. אנחנו שוב במעבדה המולקולרית של גן המדע, והפעם נמצאות איתי העוזרות הנאמנות, האחיות אמא וליה. היי. היי. שלום. אני רואה שאתן ניסיתן לנחש מה יצא בקוביות, זה מצליח לפעמים? כן. אבל בדרך כלל? לא. אז אני רוצה ללמד אתכן היום טריק, שבעזרתו תמיד תוכלו לנחש מה הסכום שייצא בקוביות. רוצות לראות? אז אנחנו נצטרך קוביות וכיסוי עיניים. אני אכסה את העיניים כדי לא לראות שום דבר. ליה, תגלגלי בבקשה את שלושת הקוביות, ואל תגלי לי מה יצא. אוקיי. עכשיו, אמא, תגידי לי בבקשה, בלי לגלות לי מה יצא בכל אחת מהקוביות בנפרד, מה הסכום של שלושתן ביחד? 16. אז אני אתרכז עכשיו, ואני מנבא שמתחת לקוביות, הסכום של הפאות התחתונות הוא 5. תבדקו אותי. ליה. נכון. תודה. אז כדי לדעת איך זה עובד, אנחנו צריכים לראות קצת איך הקוביות עובדות. אז בואו נראה. אם יש לנו קובייה שיש לה למעלה אחד, מה יהיה מהצד השני שלה? שתיים. בואו תהפכו, תסתכלו. שש. ואם יהיה לנו שתיים, מה יהיה מהצד השני? חמש. שתיים עם חמש. אז בואו נכתוב רגע. אחד בא עם שש. תכתבי אחד ושש. ושתיים בא עם חמש. ושלוש בא עם? עם ארבע. עם ארבע. עכשיו, מה שיפה, ועל זה מתבסס הקסם שלנו, שזה עובד ככה בכל הקוביות. אחד תמיד בא עם שש, שתיים וחמש תמיד יהיו בשני צדדים שונים, ושלוש וארבע. מה משותף לכל הזוגות האלה? שכולם שווים 7. נכון, בואו נבדוק. 1 ועוד 6? 7. 2 ועוד 5? 7. 3 ועוד 4? 7. זאת אומרת שאם אנחנו לוקחים 3 קוביות ומטילים אותן, הסכום של שלושת הפאות העליונות ביחד עם הסכום של שלושת הפאות התחתונות יהיה שתי אלה ביחד תמיד יהיו? 7. 7. ושתי אלה ביחד תמיד יהיו? 7. לא משנה על מה הקובייה נפלה. ושתי אלה ביחד? 7. זאת אומרת, סך הכל יהיה לנו 21. אז איך הצלחתי לנחש? הפאות העליונות יצאו 16. אז כדי לנחש מה יהיה הסכום של הפאות התחתונות, התרגיל שאני צריך לעשות זה 21 פחות 16. כמה יוצא? 5. וככה ידעתי שהסכום של הפאות התחתונות חייב לצאת 5. וזה עובד ככה תמיד בכל הקוביות, ולא משנה כמה פעמים נעשה את זה. רוצות לנסות בעצמכן? כן. יאללה, אמא. אוקיי. עכשיו, אמא, תנחש, תעצמי את העיניים, ליה, תגלגלי 3 קוביות. יצא, 10. אוקיי, אז מה שלמטה זה 11? בוא נראה. יפה. יס. Yes. עכשיו, גם אתן יכולות תמיד לנחש את הסכום של הקוביות. וחידה לבית, אם משחקים רק עם 2 קוביות, איך עושים את החישוב? תכתבו לנו בתגובות. ואל תשכחו לעשות לייק. ביי.